זה הם רוצים לרדת בשום אופן. זה פחד אלוהים. יש התנגדות נשית נחרצת לעניין, נכון? יש התנגדות נחרצת לעניין. התנגדות! כן, נשית. נשית. אוקיי, בסדר. היא מתועדת. אבל אל תציגי אותנו כפחדניות. לא פחדניות, לא. אנחנו עם הראש על הכתפיים. אתם הגיוניות. בדיוק. זה מתועד עכשיו. כי אנחנו שקולו. בנות, יש זמן עד שהם יעשו דיסקוסים, בואו לטייל. רגע, מישהו רוצה מפה. יואו, איזה פחד. איך קוראים למקום הזה? איך? אמנון, איך קוראים למקום? מעלה השוש. מעלה השוש, טוב. אור היה פה, אמנון? אור היה ברוורס. אברי, אל תתקרב. אור ברמה. תגזים, אל תגזים. אני לא מתקרב, מה קרה לכם? השתגעתם? באמת מישהו רוצה לרדת את זה? בטח. אני לא יודעת. איפה בדיוק ההגה, בחמות, ובחיבורים, מיקה ועמי? צריך. לא, אבל טוב, עמי מנסה ראשון. אני מפחדת, אני יוצבת עיניים מעניין איך יהיה לעלות. חבר'ה, אין דאגה, טיפול נמרץ פה. נראה לי שהוא יושב במקום מסוכן. כן, הטיפול נמרץ יושב במקום מסוכן באמת. אשתו בגריאטריה. הם מכסים אותנו. גם בכפר וגם בהר. גם אחות שנגיש עזרה לטיפול נמרץ, לא? ומי אחות פה? אין לנו אחות. אין אחות? אוקיי. אנחנו מסתפקים במוני. איפה הציוד החייאה, מוני? זה בבגז בתיק אדום אם יהיה צורך. אוקיי. חס וחלילה, חס וחלילה. אשתו, בבקשה להוציא את הטיפול נמרץ, הכל שיהיה לנו פה. כבר היה לו כרגע סיפור. היה לנו לא מזמן, לפני חודש. לא מזמן. כן? תסתכלו גלגלים אחוריים. בסדר גמור פה. טיפה לשנות. זה רוסה. אנחנו נעצור אותך אם צריך. כן, יוסי, אתה עומד יותר מדי באמצע. תזוז מהדרך. האמת, בינתיים הוא עושה את זה כמו גדול. רבים פה. הנה, לא נגע בתחתית, הכל בסדר, שום דבר לא קרה. סע. אתה עוד יותר קל כי אתה קצר. רק שנייה. רגע, מה עם צילום מלמטה? יש קולה. וידאו, עמי, אל תדאג. יאללה, נקסט. סתם, הוא אמר פעם אחרונה, מה אני אמרתי? נורא לא מעניין, כי זה נורא לאט. לא מעניין. תכף הוא יידרדר, זה יהיה מעניין. לא מעניין. אני בא אליכם לראות איתה. או בינתיים הוא יידרדר. איקה יידרדר. לא, עכשיו פה זה בסדר, הם הולכים למקום הבא שזה הוא קשה. בכלל לא נוסע, הוא מחליט. לא, הוא נוסע. רגע, ואחר כך צריכים לעלות את זה בחזרה? או שזה לא? לא, ממשיכים הלאה. יופי, אני לא עושה וידאו. אני עושה את גם בווידאו. אני לא זוכרת איפה מעבירים לי לוידאו. גם אני לא יודעת. הנה, אבל אני בלי משקפיים. תלמד אותי אולי בערב. לא, תיזהרי קצת. לא בתוך החריץ? אתה הולך לעשות את זה גם, מונג'ל? כן. זה לא יורש לנו את האוטו? יכול להיות שכן. אז מה? עד כה מוני עשה את זה על הכיפק. הנה, אברי, בוא הנה הוא יורד.
הנה, וואו, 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 כל הכבוד. יופי, יופי, מוני, יופי, יופי. אתם עולים את זה? מוני, תשתדלי. צריך בסך הכל להגיע לפה. בשאיפה, הם בודקים אפשרות. שולי, הכל מתועד. כן? בושה וכלימה. מה קרה? מה הוא עושה? גלגל אחורי מצוין. מעולה. זה ככה, אומה, ככה, שליק שלך. וואו, וואו, הגלגל. הלך, הגלגל. ירד? זהו. את כל זה הוא עשה לבד. הנה, לא עשה לבד, לא, ביפה מאוד.